עשיתי מולו, לקחנו תהליך גשמי, וניתחנו אותו ברמה הגשמית. מה שאני מציע, זה טוב מאוד שמפגינים, ואני מציע שיפגינו יותר, ושיעשו יותר, וילחמו עד הסוף, אבל בהיגיון. לא בחסר היגיון, שישבו, יבדקו מה המשמעות של כל דבר, מה זה אומר, וכו' וכו'. את זה לא עושים. עושים ככה. ככה. אני רוצה שתמצא לי מישהו מתוך אלה שמנהיגים את המחאה, שבאמת הוא איש כלכלה. שהוא באמת מבין איך עובד המערכת הכלכלית. לא שהוא מבין, זה שאתה מבין שאין לך כסף, מקובל. זה שאתה מבין שאתה רוצה דיור, מקובל. זה שאתה מבין שדופקים את החלשים, הכל מקובל. אבל אתה גם מבין איך עובד המנגנון. זה כמו בן אדם אומר, רע לי. אוקיי, עכשיו בוא, עכשיו מה הפתרון? בוא תלמד את המנגנון. אבל זה כמו שאנשי... איך עובד המנגנון? זה כמו שחברי כנסת בממשלה, לא משידת את המצוקה של החברים. רוב החברי כנסת, גם הם לא יודעים איך עובד המנגנון. הם יודעים, המנגנון עובד. שאם אני אתן מה שרוצים, יבחרו בי. הוא יודע, אם אני אתן מה שמבקשים, יבחרו בי. לא אתן מה שמבקשים, לא יבחרו בי. כל השאר הוא לא יודע. גם רוב חברי הכנסת, גם שר האוצר לא בטוח שהוא יודע איך עובד הכלכלה. הוא בטוח לא יודע. אתה בטוח. אני מניח שהוא יודע יותר ממך. אולי אפילו קצת יותר ממני. אבל באופן יחסי, אני לא יודע כמה הוא באמת מבין בכלכלה. הוא יש ביצוע. מה שהממשלה אומר לו, תעשה, הוא עושה. אל תעשה, הוא לא עושה. זה הכל, אין איזה... עכשיו בוא תגיד אתה מה רצית אתה להגיד קודם על הדיור. לא, איך מורידים? לא, בוא ננתח את הבעיה. לא, אתה הבאת דוגמה. מה היה התובנה שלך בעניין? אמרתי, יש כזה דבר, אמרתי, לא, כשיש ביקוש, המחירים עולים. כשאין ביקוש, המחירים יורדים. ככה זה החוק, פחות או יותר. נניח. יש כמו שיש היצע גדול יותר, אז המחירים עולים. זה או מפה. למה זה לא כל כך נכון? בוא נבדוק את הדבר הזה. אם יש ביקוש, המחירים עולים, אבל זה רק אם יש מגבלה על כמות המוצרים, על כמות היצרנים. שמרתי על ההיצע, עכשיו? בסדר, אוקיי, עכשיו בוא נעשה עכשיו הפוך. עכשיו אמרו, אם אין ביקוש, המחירים יורדים, אבל רק אם יש לך אלטרנטיבה אחרת. תבין? אם לדוגמה לי יש מחסן, ויש בו מזון, ורק אני מוכר את המזון. עכשיו אני מוכר כל כוס מים בשקל. כוס מים שקל. עכשיו אנשים יגידו, זה יקרן, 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 לא נקנה מים. אוקיי, אני אומר, אל תקנו מים. עכשיו, מה קורה לי? אני נדפק, כי המים אצלי מתחילים להתקלקל במחסן. אבל כשהם יבואו לקנות, אני לא אבין את המחיר. אני אגיד לו, עכשיו זה עולה 2 שקל, כי עכשיו אתה צריך לספסד זה שהפסדתי עם השביתה שלך. ולך אין ברק, אתה חייב לשתות מים. זה נכון שאם לא יקנו דירות, כי הוא אמר בהתחלה, אם לא יקנו דירות, ירד המחיר. מה זה אם יקנו דירות? זה אופי גור ברחוב? מה זה אם לא יקנו דירות? למה יש לך אלטרנטיבה? אין אלטרנטיבה. פועלים? אם הייתה אלטרנטיבה, אם הייתה... משפחות, דוגמא. נכון, תגור באוהלים, בשדות, ביערות, תפנה בודקה, נכון? תגור 10 אנשים בחדר, נכון? זה מה שיש אנשים שחיים ככה. אבל תקשיב, האלטרנטיבה היא יחס גם לתרבות החיים שלך, נכון? תראה, אתה גם לא חייב כלום, אתה גם יכול סתם להיות הומלס. תהיו הומלסים. נכון, לא מתאים לך מחירי הדיור, מעכשיו אתה הופך להיות הומלס, גם אפשר. זה דרך, להוריד את הביקוש. עכשיו גם משהו אחר, זה משהו אמורים להגיד את ההיצע. להוריד את הביקוש, לא אמורים להוריד את הביקוש על משהו שיש לו ביקוש. אתה יכול להגדיל את ההיצע? נכון, לא להוריד את הביקוש. מה להוריד את הביקוש? זה לא, אולי להגדיל את ההיצע. זה תהליך של שנים. זה לא תהליך של שנים. זה לא בטוח שהביקוש לא ימשיך... זה לא תהליך של שנים, מה שרוצים עושים, כשרוצים עושים. אם רוצים, מוצאים פתרונות. אם רוצים, מוצאים פתרונות, לכל דבר. כלום, אני לא מציע שום דבר, אני רק אומר לעבוד בצורת המסודרת. זה הכל. טוב, מי רוצה להוסיף על זה משהו? תובנות, משהו, מענות. תשוב לא... לא מעניין אותי, המעלה הזאת היא לא מעניינת אותי בדיוק. לא ממש הביאו זה הדבר האחרון שמעניין אותי, של תקור. מה שכן, אבל אני רואה ש... יש כבר מחאה כללית, אבל לא עניין אותי. אני חושב לשנות הכל, לעשות חדש, לא יודע, לעשות. לשנות. אני פשוט נמאס להם. הכל, הממשלה המושחתת, וזה נתנהל חד, כאילו הכל. כאילו בוא נאמר שאין דבר שעוד לא דבר. שלא שמענו את הכל. כי אין דבר שלא מוכרים עליו. כאילו רוצים להפוך הכל חדש.
בסוף זה מסתכל על כדי כך. לדוגמה, רוצים להחליף הכל חוץ מאת ראש הממשלה. מה? נגיד אמרו, אנחנו רוצים להחליף הכל, אבל לא את ראש הממשלה. החלק הזה. תשאלי, הוא רוצה רק את הראש הממשלה. כל אחד רוצה שיפתרו לו את הבעיה שלו, על חשבון אפשר הבעיות. זה בסביבה האחרונה. נכון. אבל אם אתה מאחד את כל הרעיונות האלה, או אם אתה מסתכל, אתה רואה שבמהות כולם רוצים בסוף דבר אחר. בוא נגיד ניקח מה יקרה, שנייה, בוא נגיד ניקח מה יקרה אם יאחדו את כל הרעיונות. אם נגיד הקימו גוף מאוחד, שכל אחד יגיד מה הוא רוצה. ובסוף יקבלו החלטה לפי מה שכולם רוצים. למה לקבל החלטה רק לפי חלק? בוא נקבל החלטה לפי כולם. אתה יודע מה יקרה בסוף? כולם לא יהיו מרוצים. כי המשאבים מוגבלים. בוא נניח לדוגמה שעכשיו תאסוף את כל המפגינים, את כולם, אתה רושם מה כולם רוצים ונותן. נניח. זה יבוא לחשבון תקציב הזה, יבוא לחשבון... מה יקרה? אז המחאה תגדל עוד יותר. בסוף, בסוף כולם יגידו את מה שהם רוצים, בסוף המשאבים מוגבלים, בסוף חלק ידפקו וחלק יפגינו. אבל זה עובד כל כמה אלפי שנים בצורה הזאת. זה כבר ברור. נכון. אנשים ברור להם שהם יקבלו את מה שהם רוצים, הם יצטרכו להתפשר גם. הם יצטרכו, הם לא יכולים להמשיך. לא ברור להם, לא ברור להם. לא לגמרי. כשהם מפגינים הם רוצים לקבל. רגע, שנייה, שנייה. הם מבינים אבל שהם יצטרכו לתת. מה יצטרכו לתת? יצטרכו לשנות הארגונים. ברור, לאנשים כבר, לא לכולם, שוב, לא לכולם, מאיפה שאני מסתדר, לא כמו שאני מדבר, חלק מהאנשים ברור להם שהם יצטרכו לתת. ברור להם שהם הביאו את זה על עצמם. ולא איזה... לא הביאים, מביאים. לא באתי איתם לתת. אוקיי, רגע, רגע. נניח, לא יודע... אתה יודע מה צריכים לעשות המפגינים? הם צריכים לשנות את עצמם. במה לשנות את עצמם? בדבר אחד, משהו אמר, בנחישות. אם הם היו סגורים על עצמם, אנחנו נחושים לקבל את מה שאנחנו רוצים, היה שינוי. כי אז, וואלה, 300 אלף אנשים חותרים למען להפיל את הבן אדם הזה בשלטון, אם הוא לא יחלק את הקצף איך שאנחנו רוצים. לא תחלק, אתה אף הביתה. לא, אבל יש פה משהו אחר שבאים. איך מאחדים? איך מאחדים? עזוב, עזוב. רגע, אנחנו בנושא אחר. עכשיו, מה אתה שואל? איך מאחדים? אנשים לא באמת רוצים את הדברים. אתה אומר איך אפשר לאחד את האנשים? אנחנו לא באמת רוצים את זה. אתה שואל איך מאחדים אנשים סביב מטרה? איך קוראים להם למצוא, לשים את המטרות האישיות של האנשים שמזידות להם? הוא רוצה להכניס את המפנים, אני לא. לא, אתה אל תדבר בשמו. לא בדיוק. לא ברמה הזאת. עוד פעם, אז מה הנושא? אנשים, יש להם את הדעות שלהם. כן. מפריעות להם להשיג את מה שהם באמת רוצים. איך זה קשור למחאה? איזה דעות שלהם מפריעות להם? זה קשור בזה שהם רוצים, כולם רוצים איזה שינוי, אבל לא יודעים מה בדיוק, הם רוצים איזה משהו. לא, כל אחד יודע מה הוא רוצה. כל אחד, לפי מה שמפריע לו באותו יום. כן. ותשאל אותו, הוא לא סבור שהוא, הרי אתה יודע שהוא לא יודע מה הוא רוצה. מה שיוצר שינוי, יש שני דברים שיוצרים שינוי. שזה יפה לראות את זה. זה כמו, מה יגרום לך לרצות להתקדם יותר מהר לאחדות. בסדר? יש שני דברים שיוצרים שינוי. או שמספיק רע לך, או שאתה מספיק אופטימי שיהיה לך טוב. כאילו, או שאתה כל כך סובל שאתה אין לך ברירה, או שאתה כל כך אופטימי שאתה אומר, יש לי ברירה. עכשיו, איפה זה בא לידי ביטוי? איך התחיל כל הסיפור? בתוניס. שם היה כל כך רע, כל כך רע, שלא הייתה ברירה. תבין? מה זה תוניס? אחר כך מצרים, אחר כך פה, אחר כך שם. ועכשיו גם הסורים, לדוגמה, הם כל כך סובלים, שלא אכפת להם שהורגים אותם, כי הם כל כך סובלים, אבל אצלם זה גם מעורב. גם בתקווה, כי אם לא הייתה להם בכלל תקווה, הם היו זה. לדוגמה, באיראן הם גם סובלים, אבל כל כך היה להם תקווה שהם התייאשו. אבל אם יהיה להם עוד יותר רע, או יותר תקווה, אז הם יפגינו. עכשיו מה שקרה פה, זה שאנשים לא סובלים, סובלים. אתה מבין? סובלים. אתה מבין? אלא מה? שפתאום בא להם תקווה. זאת אומרת שמה שייחד אותם, בן אדם הולך למען מטרה, בן אדם לא רוצה לסבול, הוא בודק איפה אני אסבול פחות, או איפה אני אענה יותר, זה אותו דבר. עכשיו, אנשים אומרים, אם אני אפגיל למען משהו, זה יגרום לי לסבול. כי בעיקרון, כשבן אדם מזדהה עם רצון, זה גורם לו לסבול. עכשיו,
כדי ללכת להפגין, אתה צריך להיות משוכנע שלא תסבול מזה יותר מדי. כאילו, זה לא כמו תועלת. זאת אומרת, שלפני שהיה את כל המהפכות בעולם, הם היו פחות אופטימיים, אז הם אמרו, אם אנחנו נפגין, בכל מקרה זה לא יעזור, אנחנו רק נסבול ולא יוצא מזה כלום. עכשיו אומרים, רגע, אולי אנחנו נסבול קצת, כדי שלא נסבול אחר כך הרבה. תבין, זה בסופו של דבר זה מה שמאחד אותם. כמה חושב, מה בן אדם חושב שיעשה לו יותר טוב? הוא חושב, אם אני אפגין, בסך הכל הסופי יהיה לי יותר טוב. זה הכל. זה הסיפור. ואין לזה פתרון, אי אפשר לאחד אותם. זאת אומרת, אין לזה פתרון, זו שיהיה להם יותר רע, או שהם יהיו יותר אופטימיים. שני הדברים האלה יכולים לאחד אותם. אתה אומר שאי אפשר? לא, מבחינת החוקי המשחק. זה או שתיקח את כל הבתים של כולם, ותפוצץ להם אותם, ואז לא יהיה להם דיור, ואז יצטרכו לבנות דירות. זה לא... או שתתחיל לחלק... לא, אבל יש דרך אחרת. הדרך היא... אני אמרו כבר לא הדיור. אני אסביר לך מה עושים, עכשיו תלמד משהו. אל תלמד כלום, אתה יודע, הכל... טוב, סתם, אני אתה יודע כל מה זה משנה. תראה, צריך לעשות מולה מה שאני דיברתי איתו לדוגמה. לקחת את אותה מטרה ספציפית ועליה להלביש את דרך החשיבה הנכונה. זאת אומרת, מה אתה רוצה? דיור? אין בעיה. עכשיו לשאול אותו, האם המהות היא הדיור או המהות היא יוקר המחיה? מסקנה, המהות היא יוקר המחיה. אוקיי, אז קודם כל בוא נתמקד ביוקר המחיה. עכשיו, מה להגיד לבן אדם? אתה רוצה שיהיה לך יותר קל לחיות? שאין לך יותר כסף לבזבז, מקובל. אבל אתה מחויב ללמוד איך עובד המערכת. אתה מחויב ללמוד איך זה עובד, חייב ללמוד. כי אם אתה, אומר, תן לי את הפתרון לזה, אתה תדפק. אתה צריך ללמוד איך זה עובד. מה תלוי במה, מה אחרי למה, מה גורם למה. כי אם לא, אז אם גם איבדת את ההזדמנות שלך, אז הייתה לך כבר הזדמנות ולא עשית כלום. עכשיו, אני חושב, שאם ראשי המפגינים, במה הם מתעסקים בעיקר? לא שאני מכיר אישית, אבל בעיקר, מה מתעסקים בעיקר בלארגן הפגנה, ושזה טוב כשעצמו, ובלבנות מסמך דרישות. אבל אני לא יודע עד כמה הם באמת מנסים להבין את המשמעות הכלכלית של המשמעות הנוספת של הדרישות. כן, אני מסכים ש... איך הם מקבלים החלטות? אומרים, הרוב רוצים איזה? הרוב רוצים! נכון, אבל מה המשמעות של זה? תבין, זה גם מבלבלים. יש נגיד מיסים ישירים, מיסים עקיפים, ואם יורידו מפה זה יקבל מפה. יש רק דבר אחד הם לא אומרים. רק נגד דבר אחד הם לא מפגינים. נגד מה? נגד השורש של הבעיה. השורש של הבא זה לא ראש הממשלה. ראש הממשלה בסך הכל עובד. עובד מדינה. אם הוא יחשוב שהולכים לפטר אותו, אז הוא יעבוד יותר טוב. אוקיי, ראש הממשלה הוא לא הבעיה. לא, סתם. ראש הממשלה זה עובד. זה כמו היה מישהו שאמר, למה הם השפילו את ראש הממשלה, אמרו לו שהם רוצים לדבר איתו פנים אל פנים? למה לא? הוא עובד. הוא עובד שלך. מה הכסף שלי? הוא מקבל משכורת, ואני אפילו גרמתי לו להיות שם. זה לא אני, הוא עובד אצלנו, הוא עובד אצלנו, אנחנו קוראים לו לשיחת בירור, אתה שואל, אנחנו בחרנו בחבור בו לפה, רוצים לברר איתך משהו. מה קרה? מה הסיפור? אז מה עם ראש הממשלה? מה קרה? לא, פגעו בכבוד ראש הממשלה. זה העניין, שפה במדינה... מה ראש הממשלה? מה תפקידו בכוח? תפקידו, הוא עובד הכי... הוא נמצא בתחתית שרשרת המזון, כי הוא צריך לדאוג לבעיות של כולם. אמור להיות. הוא הכי מטוס, זה כאילו העבודה הכי גרועה בעולם, זה לא ראש הממשלה. הוא צריך לדאוג לבעיות של כל האנשים. וכולם מאשימים אותך. זה העבודה הכי... עכשיו, אבל מה הדבר היחיד שהם לא תוקפים? את השורש. מה הסיבה שיש כל כך הרבה יוקר מחיה וכו' וכו'? השחיתות השלטונית. ההון, השלטון, הדתיים, מזה בסופו של דבר מתחיל הסיפור, לא מהזה ולא משם. אם ראש הממשלה... אני לא יכול להגדיל את המשאבים לטובתם. לא, יש בסוף איקס משאבים בכל מקרה. השאלה היא איך מחלקים אותם. השאלה היא איך מחלקים אותם. עכשיו, הם מתחילים ללחם במטרות ספציפיות. אני רוצה כסף לזה, אני רוצה כסף לזה. זה לא העניין. זה לנסות לנתק. השורש הוא, זה שראש הממשלה יותר אכפת לו מ... טייקון מסוים, מאשר מהאזרחים, זה הסיבה. זה הכל, זה לא משנה. אם האינטרס שלו היה האזרחים ולא הטייקון, אז היה מתחלק אחרת מעצמו. אם הוא לא היה מפחד מהדתיים, ממי שלא עובד, אתה בכל מקרה לא עובד,
כמו שאנשים דתיים אומרים, אין לי כסף, אין לי כסף. נכון, כי אתה לא עובד. לא, כשאתה לא עובד, אתה עוד חושב שזה טוב לו לעבוד. או כשאתה חושב שזה טוב לו לעבוד, אתה עוד מחנך את הילדים שלך לו לעבוד. לא רק זה, אתה עוד מביא יותר ילדים שלא יעבדו. כאילו, אתה צריך לתת לך, צריך לעשות חוק שאומר שאנשים שאין להם כסף, בגלל שהם לא הולכים לעבוד, גם אם יש להם כסף, לוקחים להם אותו. אם אין לך כסף, אתה, יש לך בעיה, אוקיי, לפי המשאבים ניתן לך דירה, מה שאתה רוצה. אבל אם אין לך כסף ואתה כאידיאל לא הולך לעבוד, צריך לבדוק איזה נכסים יש לך, ניקח אותם. למה כדי שתעבוד? כאילו, מה ההיגיון? אבל זה לרחם עכשיו, אבל הכל משתבש. עכשיו, הבעיה היא, זה הצורת חשיבה השורשית. שם מתחילה הבעיה. זה לא הבעיה איך מחלקים את הכסף. הכסף ימצאו איך לחלק אותו. לפי מה שהרוב רוצה. מי בסוף יחליט לפי מה שהרוב ירצה. אלא מה? שכרגע מי שאחראי לחלק, הוא לא אכפת לו מה הרוב רוצים. הוא אכפת לו מה הוא רוצה, והוא אכפת לו מה הוא. זה שוקי למבוא. גם לא פונקציה למבוא. מה שאני אומר, שהמלחמה היא בעייתית של המפגינים, כי הם מלחמים על משהו ספציפי, נקודתי. אבל שזה טוב, אבל הנקודתי לא נכון. זה טוב שאנחנו אומרים שנקודתי. אם נגיד היו אומרים 300,000 אנשים, אנחנו רוצים לפרק את חברת החשמל ל-10 חברות. אז לא היו מעלים, אתמול את המחיר, 10%. כאילו, ואז אולי גם לא מתייעלים, ואז אולי מפטרים אותו, ואז אולי היה מוצא עבודה יותר טובה, הוא מרוויח הרבה יותר כסף. כל הכבוד. אני מנסה לומר, להתמקד זה טוב, אבל להתמקד בדבר הנכון, להתמקד בשורש. להתמקד, אנחנו נלחמים על כך שתעבור הצעת חוק שאומרת שאסור לשלוט בככה וככה חברות בו זמנית. חוק שאומר שאין יבוא, חוקים כאלה, כי זה, אם אתה משנה חוק אחד, שינית את הכל. אבל פה נלחמים, טוב, מה אתה רוצה? דירה? אין בעיה, קח 5,000 דירות. והכל ממשיך את המשחק כמו קודם. יש לזה, גם זה לא פתרון אידיאלי, כי מצד שני, אז יכול להיות שזה יפטר גם הרבה עובדים, אתה תסרבן. לא, אז מה, לא, אז מה אם יפטר הרבה עובדים? מישהו שלומד כלכלה יודע שעסק טוב שלא מפטר עובדים הוא עסק גרוע. עסק חייב לפטר כל שנה 10% מהעובדים. תלמד ספרי ניהול, עסק מסודר אמור לפטר חלק מהעובדים שלו כל שנה. אם לא, זאת אומרת שמשהו דפוק אצלו בעסק. כי לא יכול להיות שכולם אופטימליים. כדי ליצור, לגרום לעובדים לעבוד יותר טוב, אתה חייב לפטר 10%. שזה לא ביחס אליך, אם אתה לא משנה, כי אם אדם ביחס לעצמו. אבל יש את זה עצמו מצד אחד. מה רבה לפטר עובדים? שיפטרו עובדים. מצד אחד זה נכון, מצד שני, אתה תכניס לפה גם שוק עבדים, שיהיו מאוד יעילים, שיהיה משהו. נכון, וככה צריך. לא, ואז יהיה תלונה אחרת, על משהו אחר. אז זה שעובדים קשה מדי, שאולי זה זול, אולי זה זול לקנות קוטג' והבית מאוד זול, אבל העבודה היא מאוד קשה. העבודה לא יותר קשה, כי עבדו יותר ביעילות. עבדו יותר ביעילות, וזה ממש, זה יותר ביעילות. עבדו יותר ביעילות. מה זה ביעילות? תכניסו כבר את נוחה, אתה בביעילות מקסימלית, אתה לא עושה הפסקה, זהו. זה לא נכון, זה לא קשור. מה זה קשור? תקשיב, אתה עכשיו נכנס לדיטלס, לפרטים הקטנים. אני מדבר בגדול. יש משאבים, יש ארגון. הארגון קוראים לו מדינת ישראל. יש לה משאבים, יש לה צרכים, יש לה זה. עכשיו השאלה היא, לפי מה מחלקים את המשאבים? זאת שאלת המפתח. זאת השאלה, מה הסדרי העדיפויות? האם זה מתנחלים דתיים מעמד הביניים, או מתנחלים דתיים מעמד הביניים? זאת השאלה. מכירים את המערכון הזה? שומר שיש... איך קוראים לו? אלי פיניש? לא, השני. מריאנו, שומר, הוא כאילו התחפש לביבי, והוא אמר, עד היום, עכשיו אני מודיע לכם לשינוי בסדרי העדיפויות. עד היום זה היה קודם המתנחלים, אחר כך הדתיים, אחר כך כל השאר. עכשיו אנחנו משנים את סדרי העדיפויות. זה לא יהיה קודם המתנחלים ואחר כך הדתיים, עכשיו יהיה הדתיים, ואחר כך המתנחלים, אחר כך כל השאר. זה שינוי סדרי העדיפויות, שלא... המשאבים מוגבלים, ובכל מקרה מישהו יתלונן בסוף. השאלה היא, למי יש את הזכות להתלונן, ולמי טוב מאוד שמתלונן. אז יש את ההיגיון הפשוט שאומר, מי שעובד אמור להתלונן פחות, מי שלא עובד, אם הוא מתלונן, זה טוב מאוד שהוא מתלונן, אולי זה יגרום לו לעבוד. ויש את ההיגיון שאומר, לא, אנחנו צריכים כל שנה לשלם ככה וככה כסף, בשביל שהם לא יתלוננו, בשביל שישאירו את השלטון, בשביל כל מיני סיפורים כאלה ואחרים.
השאלה מה מטרת העל בכל דבר כלומר, אם נגיד נתניהו, המטרה הכי חשובה שלו זה, קודם כל זה להישאר בשלטון, אבל נגיד שהמטרה הכי, נגיד שהמטרה הכי חשובה שלו זה שלא יחזירו את ארץ ישראל לערבים. זה המטרה הכי חשובה שלו כמנהל. אז כל סדרי העדיפויות לפי המטרה הזאת. אוקיי, בשביל המטרה הזאת שלא יחזירו את ירושלים, בשביל זה אני צריך לקנות את החרדים, אז הכסף הלך לשם, בשביל זה אני צריך לקנות את המתנחלים, הכסף הלך לשם, ובשביל זה הכסף לכל השאר. אבל המטרה הכי חשובה זה ש... אבל בלילה, מה זה חשובה? מול עצמו. אני בחזון שלי, וואלה, את ירושלים לא יחזירו בקדנציה שלי. זאת המטרה שלו, הכי חשובה. עכשיו, זה לא משנה בכלל מה יקרה, זאת המטרה שלו, זה מה שחשובה, אבל מה?